פה אנחנו בכותל, והמקום הכי קדוש ליהודים זה דווקא מאחורי הכותל, כאילו זה על הר הבית, נכון? למה? דווקא הכותל המערבי, מקום שלא זזה ממנו השכינה. אוקיי, אבל זה המקום הכי קדוש, איפה הקדוש קדושים? כן, אבן השתייה. כן, שהוא שם, שכרגע יש שם בניין של מוסלמים. מה אתה חושב על זה? שיש שם מקדשים שלהם? בעווננו חרב בית המקדש, מה נעשה? אוקיי, אז אתה רוצה, מה אתה רוצה שיקרה? משיח יגיע, זה יתפוצץ או ייעלם. מה זה משנה מה יקרה שהמשיח יגיע? אוקיי, ואם המוסלמים רוצים להתפלל שם, זה בסדר? שלהם בהנאה, לנו אסור לעלות. איך אתם מרגישים שהמוסלמים בנו את אל-אקצא על הר הבית? האם זה מפריע לכם? לא. אתה לא חושב על זה? לא אכפת לך? סוג של. מה? סוג של. סוג של. אוקיי. מתעסק בעצמי כרגע. איך אתה מרגיש שמוסלמים בנו את אל-אקצא במקום של הר הבית? שאלה קשה. זה מפריע לך? אכפת לך? תראה, אם היה פה שלום, אז זה לא מפריע לי. אני רוצה שיכבדו כל דת כמו שהיא. איך כתוב בתורה, איש באמונתו יחיה. אבל ברגע שיש עם שרוצה רק להשמיד אותך ולהרוג אותך, תאר לך שבחג ביקשו מהאנשים לבוא לבית הכנסת עם נשק כדי להבטח את עצמם, אז תבין איפה אנחנו חיים. זה לא קנדה, אמריקה, וזה לא אירופה. האם זה מפריע לך שהמוסלמים בנו על הר הבית? כאילו בנו את המסגד שם. כן, ברור. למה זה מפריע לך? כי זה שלנו. את רוצה את זה בחזרה, כאילו? כן. אוקיי. איך נעשה את זה? אני בכלל חושבת שיהיה סוג של איבדנו את המשילות בירושלים וכל מה שקורה. אוקיי. אם הם היו נותנים ליהודים להתפלל שם, אז זה בסדר? כן. אין לך, כאילו, זה שהם מתפללים שם. תראה, זה מקום שהוא קדוש להם, אז בסדר, הם בעיה מתפללים שם, אבל הם לא יכולים להוציא את היהודים משם, או שיהודי ירגיש מאוים במדינה שלו באיזשהו מקום, לא משנה, גם אם זה הר הבית או מקום אחר. אז אני חושבת שכמו שהם כאילו חיים איתנו ומסתובבים באזורים שלנו בלי פחד, גם הם צריכים לאפשר לנו להסתובב באזורים שהם נמצאים שם בלי להרגיש מאוימים. האם זה, מה אתה חושב על זה שהמוסלמים בנו את אל-אקצא פה, מאחורינו, מאחוריך, שזה על המקום הכי קדוש ליהודים? אמת? אז מה אתה חושב על זה? אם זה מפריע לך? אני אומר דבר אחד, שבזמן נבוכדנצר, שנכבש פה בעצם בית המקדש, היה אסור ליהודים הרי להגיע. בסופו של דבר היו מסתובבים שואלים וחיות, היו מסתובבים בתוך המתחם הקדוש הזה. כי הקדוש ברוך הוא בעצם עשה כעס על עם ישראל, לכן החריב אותו. ואנחנו מחכים בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יבנה בית המקדש. ואז המקום הזה יחזור, זה שהוא קדוש הוא קדוש. אבל המקום הזה יחזור ויהיה אך ורק בשביל היהודים עצמם, וזה לא רק בשביל היהודים, כי כתוב על בית המקדש כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. זאת אומרת שלא רק אנחנו, זה גם המוסלמים, אבל בית המקדש ייבנה בעזרת השם. אז אם המוסלמים רוצים להתפלל שם, פה, זה בסדר? שיתפללו? אוקיי. אין לך בעיה עם זה. לא. היו מביאים 70 קורבנות. מה? היו מביאים 70 קורבנות. כל העמים, כל עם היה מביא קורבן בחגים. Behind you is Al-Aqsa Mosque. Actually, it's right there where I'm pointing. How do you feel about the fact that Islam is a holy site for Islam is on top of Judaism's holiest site? I feel like it's an opportunity that maybe we could live in peace. Okay. How would that work? How would what work? Living in I peace? mean, living in peace in this context. Meaning anyone could go there, anyone can pray. Yeah. Okay. Are you thinking about rebuilding the temple, the third temple? I would love that to be the Okay. case. Which would be over there.
next to the Gold Dome. I'm just pointing it out for the viewers. Okay. Okay. Do you go up there ever? I have not. Oh, you've never been there. Okay. איך אתה מרגיש שאתה רואה מוסלמים שהם בנו את אל-אקצא על הר הבית? לא מזיז לי. לא מזיז? לא. אתה לא דתי? לא. כן, כי זה פסח, היום ואוכלים. זה לא מפריע לך? ממש לא מפריע לי, לא. אתה רוצה שאנשים, נגיד יהודים ומוסלמים, כולם יכולים להתפלל? מבחינתי כולם צריכים לבוא ולהיות בכל המקומות. רוצה, חיילת, את רוצה להגיד משהו? בתור מישהי שמשרתת בירושלים, בעיר העתיקה, וככה הייתה באל-אקצא בסיור. אוקיי. אז זה מקום שהוא מאוד נפיץ והוא מאוד מורכב. אז זה מפריע לך שזה המקום מוסלמי, שלפני 2000 שנה זה היה מקום יהודי? לא, כי על פי האמונה שלהם, שם היה את המסע העלילי של מוחמד, והוא עלה לשמיים על הסוס המעופף שלו. אז זה לא מפריע. לא, זה לא מפריע, אני רוצה, כל איש באמונתו יחיה. האם זה מפריע לך שהמוסלמים בנו על הר הבית, את המסגד שלהם? כבר קיים ברור, 1,600 שנה, 1,400 שנה. לא מפריע לך? לא. אוקיי. למה זה לא מפריע לך? כי כל אחד שיחיה עם הדת שלו, כל אחד שיהיה במקום שלו, ואני נגד זה שכל אחד עולה גם, אני ימני דרך אגב, אבל אני נגד זה שאנשים עולים להר הבית. כן, אתה נגד יהודים שעולים. לא צריכים לעלות, עם כל הכבוד. כי זה עושה בעיות. כן, למה צריך לראה? אני לא רוצה שיבואו אליהם ושאני לא אבוא אליהם. זהו. אוקיי. הם לא נכנסים לכותל גם הם. אם מוסלמים רוצה להתפלל בכותל, אתה לא מסכים? לא. הוא לא צריך להתפלל בכותל, יש לו את המסגד שלו ולי יש את הכותל שלי. כל אחד שילך למקום שלו. ולפי אני חושב גם לפי ההלכה, המוסלמים אסור להיכנס לבית כנסת ויהודי אסור להיכנס למסגד. זה שאני לא יודע מי המציא, זה שנכנסים, זה כבר בעיה אחרת. How do you feel about the fact that Muslims built Al-Aqsa, which is right here, on top of Judaism's holiest site? That's the question. Of course, we're not very happy. We're very disappointed. But at the end of the day, as believers, right, in God, that He runs the show, when the time will come, He'll make sure that it's given back to, we get back what belongs to us. Okay. Would you be willing to share it with the Muslims? In the future, we won't have to share anything. There's no reason why we should share something that belongs to us. Okay, so you think God will just give it to the Jews? It'll make it happen. It was us. It was ours always, and when we weren't worthy of it, it was taken from us. Okay. When we're worthy again, it'll be given back to us. No need to fight about it. No need to have a dispute about it. At the moment. Do you think we should build there now? No, absolutely not. Okay, so we have to wait for God to. Okay, but let's say that happens. Don't push. Let's not push it. Let's say it happens, and the Muslims still say, you know what? But it's holy to us too. Would you be willing to share? Would you be willing to let them pray there? I think that question is very irrelevant. Okay. Because when Mashiach, the Messiah, comes, and we get back what belongs to us, it's all be irrelevant because everything will be clear. I don't know that even if the Muslims will even have such an idea anymore. Meaning they'll just believe it belongs to the Jews. I think so. I think just like you see today, many Christians understand. Although in the medieval times the Christians tried to destroy us and persecute us and kill us. Today many Protestants believe and understand that they get the right picture and they respect us for that and they believe that the Jews should be in the Holy Land. So I think that's what I believe. I believe what I see, what I've learned, what I've heard from over the years, that when the time comes, most of the questions will be irrelevant. Things will be sorted out the best way possible. So nothing to worry about. Please support the Ask Project. The way I'm able to do this is for you guys to donate and contribute money to the project, and I'm able to come to places like this and ask your questions. So please see the description, send me questions, subscribe, ring the bell, and donate and contribute money if you can. Thank you.